אפשר יהיה מספיק דברים שיוכל להציג כניצחון שלו. בוא נצרף את חבר הכנסת ניצן הורוביץ ממרץ. שלום לך. שלום, שלום. היום החמישי למבצע, ואנחנו שומעים את הפוליטיקאים מהאופוזיציה, בעיקר שתומכים בממשלה ונמנעים מביקורת. אבל אתה יודע, אנחנו בתקופת בחירות, מתי תגיע הנקודה הזו מבחינתך שהביקורת כן תתחיל להישמע? תראה, הביקורת היא נשמעת, אבל קודם כל צריך להגיד משהו מאוד ברור. זה יום קשה, יש פצועים בדרום, אנשים יושבים במקלטים, ילדים לא לומדים. בעלי עסקים נפגעים, ואני לא יודע מי יפצה אותם. ואנחנו קודם כל צריכים לחשוב על האנשים האלה ולחזק אותם. זה דבר ראשון. ועל רקע זה, והיות והמבצע כבר נמשך מספר ימים, ואנחנו שומעים על ההיקף ועל הפגיעות, אנחנו צריכים בנקודה הזאת לחתור להסדר יציב וארוך טווח של הפסקת אש. יש, אני חושב, שעת רצון. אבל כשמגיעים להסכם כזה, כן. צריך גם להגיע לתוצאות. לא סתם לחתום, רק כדי שתהיה הפסקת אש זמנית. הפסקת אש פשוטה כמשמעה. לא, אני חושב שהפסקת האש צריכה להיות הסדר לטווח ארוך שיאפשר רגיעה יציבה ויאפשר לאנשים באזור לחזור באופן אמיתי לשגרת חייהם ולנהל חיים תקינים באזור הזה, כפי שמגיע לכל אדם בכל אזור אחר בארץ. ויש גורמים בינלאומיים ויש ערוצים וכלים לעשות את זה. ואני חושב שכדי שהפעם הסכם הפסקת האש יהיה ארוך ובאמת יאפשר את הרגיעה המתמשכת, הוא חייב גם להתייחס לעניינים האזרחיים שנוגעים לחיים בגבול. השאלה היא מי מדברים, הרי זאת לא מצרים של מובארק, יש כאן אינטרסים שונים ומשונים. כן, נכון, אנחנו אבל כבר שומעים שהיום בעצם בקהיר מתנהל מסע ומתן על הפסקת אש. שמענו קודם את הנשיא אובמה, שמענו גם את נשיא מצרים ואת הנציגים האירופיים, ואנחנו גם שומעים את הצדדים כאן, ואני חושב שאנחנו צריכים... כשאנחנו שומעים את הצדדים כאן, אנחנו יודעים שרק צריך להמשיך ולהמשיך לתקוף ולא לוותר. אני אגיד לך, בוא, בדברים האלה, בסרט הזה, איך נאמר, היינו כבר לא פעם ולא פעמיים, אנחנו ב-13 שנה של עימות כזה שהוא מעגל דמי. של תגובה על תגובה, על התקפה על התקפה, ואנחנו צריכים לפרוץ את המעגל הזה, ולטווח ארוך, וצריך להגיד את הדברים, לטווח ארוך, לסכסוך הזה, בכלל, בינינו לבין הפלסטינים, אין פתרון צבאי, אלא רק פתרון מדיני. וצריך להגיד את הדברים, וצריך ליישם אותם, ואני מקווה שעכשיו אנחנו ננוע לקראת הסדר יציב של הפסקת אש, משום שפשוט הפגיעה היא קשה וכואבת, ואני חושב שצריך לאפשר לתושבים בדרום לחזור לחיים אמיתיים ורגועים. ואני רוצה להגיד עוד דבר. אני מקווה, הרי בעוד כמה ימים תושג הפסקת אש. במילה, כן. כן. אני רק מקווה שאותה תשומת לב שאנחנו מקדישים כאן היום ללחימה ולהפגזות, גם אחר כך נקדיש למצב בדרום, מבחינת שירותי בריאות וחינוך ורווחה ופרנסה ופיצוי לאנשים שנפגעים. כי הרבה מאוד אנשים, וראינו את זה גם בסבבים קודמים, בעלי עסקים ויזמים וכל מיני אנשים שפועלים בתחומים שונים, לא מקבלים פיצוי על הפגיעה הזאת בהם, ואנחנו צריכים אחר כך גם בלי מצלמות הטלוויזיה וגם בלי הכותרות בעיתונים של המבצע שצריך לטפל בו, כן, לתת להם את